Shalom, ani Beth. Who Yoshev? He Yoshevet. Him Yoshevim. Henna Yoshevot. Who Omed? He Omedet. Hem Omedim. Henna Omedot. Who Holech? He Holechet. Hem Holechim. Henna Holechot. Ha'anashim Noseim Evan. Ha'ish Omed. Ve'ishto uvanav Yoshevim bama'alot. Ha'ish haze Yoshev. והאנשים האלה עומדים. הפרות הולכות. מי היושבים? הם היושבים. מי היושבת? היא היושבת. מי היושבות? הן היושבות. הילד אוכל. הילדה אוכלת לחם. מה הגמלים עושים? הגמלים אוכלים. מה הפרות עושות? הפרות אוכלות. מה הנער עושה? הנער עובר את הנהר. בני ישראל עוברים את ים סוף ביבשה. אברהם נותן מתה לבית. נותן בית נותנת מתה לאברהם. נותנת. מה זאת? זאת מנחה. מנחה. האיש נותן
נותן מנחה לאשתו. מה אלה? אלה עמודים. אלה עמודים. עמוד. עמודים. אלה עמודי בית יהוה. עמודי בית יהוה. מה זה? עמוד ענן. מה זה? עמוד אש. מה האיש עושה? הוא עומד. איפה הוא עומד? פתח האוהל הגדול. מה הנשים עושות? שתיהן יושבות, והיא עומדת. בני ישראל יושבים בארץ ישראל. בני מואב יושבים בארץ מואב. האנשים היושבים בארץ יושבי הארץ. הם יושבי הארץ. האנשים היושבים בירושלים יושבי ירושלים. יושבי ירושלים. פרעה יושב על כיסאו. בין העמודים. הם הכהנים הנושאים את ארון הברית. והם הכהנים הנושאים שופרות. אוכל, אכל. עובר, עבר. עומד, עמד. עמד. בית, עמדה. בית עמדה. עמדתי. אני עמדתי. עלה ויעל. עבר ויעבור. עמד. ויעמוד. ויעמוד. ויבוא האיש אל הנהר. ויעבור
ויעמוד בעבר הנהר. ויבוא איש מצרי אל בית אלוהיו. ויעל במעלות. ויעמוד לפני הבית. ויבוא דוד אל שאול, ויעמוד לפניו, ויהי לו נושא כלים. מי היה דוד לשאול? נושא כליו הוא. נושא כליו הוא. דוד היה הנער אשר נושא את כלי המלך. היה לו נושא כלים. וירד יהוה בעמוד ענן, ויעמוד פתח האוהל. ויקרא אהרון ומרים, ויצאו שניהם. במה ירד יהוה? הבעמוד ענן עם בעמוד אש. בעמוד ענן. בעמוד ענן ירד יהוה. איפה עמד יהוה? איפה עמד? פתח האוהל. פתח האוהל. למי קרא יהוה? לאהרון, אחי משה, ולמרים, אחות משה. יהוה קרא לאהרון ולמרים. ומה עשו שניהם? יצאו ליהוה. יצאו. יצאו שניהם. שלום.